צהריים טובים לחבר הכנסת אראל מרגלית, המחנה הציוני. שלום. אתמול המשטרה מודיעה כי יש בידי תשתית כנראה ראייתית כנגד מי שהיה ראש הסגל במשרד ראש הממשלה, ארי הרו, בעבירות של שוחד ומרמה. האם זה אמצעי לחץ עליו כדי לנסות להפוך אותו לעד מדינה? להערכתך לפחות? תראו, גם ארי הרו וגם דוד שמרון וגם האנשים האחרים שמוזכרים פה בפרשות השונות, זה האנשים הקרובים ביותר לנתניהו. וכמו שאנחנו מבינים, אז מדובר פה בעסקה חצי פיקטיבית עם אנשים מאוד בכירים שהיו תורמים של הליכוד. אז אין ספק שזה בתוך האקווריום, בתוך הלשכה של נתניהו, זה קרוב מאוד אליו. ואני חושב שכמו שהיה בזמנו עם מימרן, שזה גדול פושעי אירופה, שראינו ששמרון פתח לו חברה פה בארץ, יש שאלות נכבדות לגבי אנשים מושחתים ברמה מאוד גבוהה שנמצאים בסביבה. אתה מעריך שהוא לא המטרה, שאנשים בסביבה בעצם המטרה היא להגיע לראש הממשלה דרכו? אני לא יודע מה המטרה, אני רק יודע שכנראה הייתה שם שחיתות לא קטנה בכמה מובנים, וזה הכל סביב ראש הממשלה נתניהו, ואני מציע שנתמקד בעיקר, כי זה מה שמדאיג אותנו בתור אזרחים של מדינת ישראל. אתה יודע מה חשבתי? שבאופן אירוני, נגיד שהחלום הוורוד הרטוב של מחנה הציוני והאופוזיציה יתגשם ונתניהו באמת יוגש נגדו חס ושלום, אם יאחל לו שיצא אגב באמת זכאי, לא זכאי, שבכלל לא יתחיל שום הליך בעניינו. אבל היה והדבר הזה יקרה והיה ונתניהו יאלץ לפרוש, יחליט לפרוש, אתם לא ערוכים לבחירות ונדמה שמי שיהנה מהשלל הזה יהיה יאיר לפיד, אז אולי בעצם שכרכם יצא בהפסדכם. קודם כל שי, אני רוצה להזכיר לך, אמרת שאתה לא רוצה שיתחיל הליך, יש כבר הליך, יש חקירת משטרה, והדברים הם מאוד חמורים, גם הדברים של הפי הודעתו של נתניהו קרו, גם ברמה של מתנות ושוחד, וגם ברמה של עיתון מסחרה בעיתון שלטון, אז הדברים הם חמורים, ואני חושב שהדברים אולי עוד יוחמרו בנושא של ביטחון ושחיתות, שזה הדבר הגרוע. ביטחון ושחיתות, אתה מרמז לפרשת הצוללות, פרשת 3000? כן. הפכת להיות מעין סוג של חוקר פרטי, אתה נוסע וחוזר לטיסנקרופ בגרמניה ובודק את הדברים, מביא... שנייה, אולי לא השאלה, אם היום יש בחירות, המחנה הציוני בעצם יוצאת בשן ועין, כי יאיר לפיד כנראה יהיה אלטרנטיבה. אני מוביל אופוזיציה אקטיבית נגד הגזענות, נגד השחיתות, נגד דברים שנתניהו עושה שלדעתי הם חמורים. ואני אומר לך שמי שרוצה להגיע ולהביא דברים טובים לעם ישראל, רוצה להביא אלטרנטיבה, חייב גם להילחם ברע לפני שהוא מביא את הטוב. מכיוון שאין היום אפשרות לדרך אחרת בלי שנגיד על הדברים הקשים שנתניהו מבצע. אבל שי אומר, יכול שאתה תילחם ברע, אבל יאיר לפיד יקבל את המנדטים. אני חושב שאתה בא לפוליטיקה, בעיקר אם אתה בא אחרי הצלחה, אחרי דברים שאתה עשית, אם אתה לא בא מתוך מקום פנימי ואתה רק עושה את כל התחשיבים התועלתניים, זה לא יעבוד. אתה רואה שחיתות בתוך ועדת חוץ וביטחון, תילחם בה. אתה רואה גזענות שהיא מפלגת את העם, תשמיע את קולך מולה. ואני חושב שהגיע הזמן לאלטרנטיבה עם אמירה, לא כזאת שמתחפשת לנתניהו, אלא כזאת שבאה להחליף אותו. תגיד, אגב, אתה מן הסתם מתמודד על ראשות מחנה הציוני. אמיר פרץ הודיע לפני מספר שבועות. אבי גבי עוד לא הודיע, אבל אני מניח שלשם זה הולך. מר הרצוג לא הודיע שהוא מוותר על כיסו, וכנראה שהתמודד גם הוא על זה. אולי, אתה יודע... הרבה מתמודדים, אבל כרגע מעט מנדטים כנראה. אבל רגע, חבר'ה, קודם כל זה טוב. זה טוב שבאים ומצטרפים אנשים שהצטרפו, אני מברך על הצטרפותו של אבי גבאי ואנשים אחרים, ואני רואה שגם אנשים ביטחוניים מצטרפים. אני צירפתי בזמנו את גיאור איינבר לתוך הצוות של האנשים הביטחוניים. אני רוצה שאנשים יצטרפו. בסוף זה ליכוד או עבודה. מפלגות מרכז בסוף מחזקות את הימין. אבל עתרת לבגץ נניח עם אלדד יניב. כן, זה בסדר גמור. אתה תתמודד גם מולו וגם מול הרצוג. קודם כל אני רוצה... אלדד ספרי יתמודד על רשות העבודה? כן. קודם כל אני רוצה לראות שמוכרז תאריך של בחירות. זה חשוב. אני אומר, פריימריז במפלגה דמוקרטית זה חשוב. ריבוי מתמודדים זה חשוב. תחשבו איך המפלגה הרפובליקנית בארצות הברית התעוררה. איפה טראמפ קיבל את הפודיום הראשון שלו? כשהיה פריימריז,
פריימריז במפלגות דמוקרטיות זה חשוב. תגיד, זה אבל אולי ויכוח, להרצוג, זה טוב. אולי להרצוג מגיעה התנצלות, כאשר השבוע מפרסם ברק רביד בארץ, שבאמת הייתה יוזמה אמיתית, יוזמה מדינית אמיתית, שהיא הביאה לרקע לשיחות על המסע ומתן קואליציוני עם ראש הממשלה, לכניסה של המחנה הציוני לממשלה. מסע ומתן אמיתי, אבדאללה, הסיסי מעורב בה, וקרי מעורבים בה, ובאמת הייתה פנייה להרצוג, והוא לא זחל, והוא לא כפי שהתייחסתם אליו בעבר, באמת זה היו גחמות פוליטיות שלו, אלא היה באמת מהלך. מגיעה לו התנצלות ממך? את יודעת, שרון, אני מוביל הרבה זמן, ודיברתי את זה גם אצלכם, על תוכנית האינטרסים עם כמה מדינות ערביות. ואני רוצה לומר לך שיש אפשרות באמת לקחת את מדינות ערב שנלחמות בקיצונים, את ירדן שנלחמת בדאש, את מצרים שבדאש ובאלקאידה ובחמאס, את מדינות המפרץ, את מרוקו ואת טוניסיה, יחד עם הנושא הפלסטיני ולעשות מעלה. אז הנה, הייתה כאן יוזמה והיא הייתה הרקע למסע ומתן הקואליציוני. אבל שרון, אני רוצה לומר לך עוד... לא זכל אולי לממשלה כפי שכולנו הצגנו אותו. אני רוצה לומר לך עוד משהו. מנהיג ישראלי שהולך ליזום ולא להיגרר והולך להוביל פה תהליך, חייב כמה דברים. א', חייב שכנוע פנימי, ב' חייב גם לפתור את הבעיה עם הפלסטינים וגם את העניין האזורי ביחד, וחייב מחויבות אמיתית. אי אפשר לחבור למנהיג שהולך ונהפך ליותר קיצוני מבנט, יותר קיצוני מנוער הגבעות, מלה פמיליה, מייצל, שהשתלטו לו על המפלגה, ולצפות שהרטוריקה הזאת תוביל לאמון ותוביל לתהליך אמיתי. זה לא יעבוד. את נתניהו צריך להחליף ולא להצטרף אליו. ואם קודם הייתי משוכנע בכך, היום אני אצעק את זה מעל כל במה בצורה ברורה. נשאר אותך יוצא, לא תכף, אבל מעין אותי, אגב, מה עמדתך בסוגיית אלאור עזריה, שהשבוע פסק בית המשפט שנה וחצי עונש מאסר עליו? מה? אתה יודע, 85% מהציבור תומכים בחנינה לעזריה. מה עמדתך? אתה יודע, שי ושרון, אני ישבתי אצלכם באולפן כשהייתי הראשון שאמר שאין חנינה בלי חרטה. ואני פניתי אז, עזוב את הפוליטיקאים שעושים עליך סיבוב. קודם כל, תפסיק להתקיף את הרמטכ"ל ואת צה"ל ואת המפקדים. תביע חרטה על מעשה חמור שעשית. בלי חרטה אין חנינה. אז עכשיו באו ונתנו פסק דין חמור, נתנו גזר דין מידתי, ואני אומר, קבל את זה כמו גבר, ואם אתה רוצה להביע חרטה, תביע חריטה. זו הדרך היחידה שיש לך סיכוי לחנינה. כן. לא דרך פוליטיקאים של הימין, ולא דרך שום דבר אחר. תביע חרטה על מעשה חמור שעשית, ואז יכול להיות שהמפקד ישקול לתת לך הנה חנינה. הנה, איבדת 80% מהציבור בישראל. יכול מאוד להיות, אבל אני רוצה להגיד לך, לפעמים כשעושים מעשים חמורים, שרוצים לשמור את ערכי צה"ל, את המפקדים, לפעמים צריך להגיד גם דברים לא פופולריים כדי לזוז קדימה. זה התפקיד של מנהיג, לא רק ללכת אחרי רכשי העם, אלא להגיד את הדבר הקשה. אני רוצה להחזיר אותך לחקירות ראש הממשלה, חקירת 3,000 בנושא הצוללות, הזכרנו את זה קודם, אני רוצה אולי לסיים עם זה. אתה פועל שם כמעין, לא יודעת, חוקר משטרה, שרלוק הולמס, אתה נוסע לנספנות, לטיסנגרופ, אתה מחפש... קודם כל, מה המוטיבציה מאחורי זה לעשות את עבודתם של אנשים אחרים? אתה גם אתרת להפוך את זה לחקירה, זה בדיקה כרגע, להפוך את זה לחקירה רשמית. מה אתה מצפה להשיג בזה? תראי, שרון, אני ישבתי בתוך ועדת חוץ וביטחון. אני יושב גם כנסת שנייה שם בתוך ועדת התקציב. ואני עשיתי עסקאות גדולות בחיים שלי. ואני ראיתי איך עובדים עליי ומשהו לא מסתדר לי. לא ידעתי שראש הממשלה מעורב, לא ידעתי שהעורך דין שלו מעורב, ואני ביקשתי לבדוק את הנושא. ואז התחילו להתבהר הדברים. ביטלו מכרז של 5 מדינות והלכו לגרמנים. פתאום בן הדוד והעורך דין של ראש הממשלה מעורב בעסקה, השכן שלו מקיסריה. נסעת לגרמניה, מה מצאת? נסעתי לגרמניה כי אחרי שהגשתי את הבג"ץ, התחילו להגיע אליי הרבה מאוד מידע. ידעתי, אני קשור לכל מיני ארגונים ביטחוניים באירופה, שאני עוזר להם בנושא הסייבר, בתוקף תפקידי בוועדת חוץ וביטחון, והתחילו להגיע אליי מידע, לקחתי את הדברים שלי, רוב הפגישות לא תיעדתי, מידע שהחברה הזאת שילמה שוחד, א', גם לישראל, גם במקרה של לבחירי ישראל. לבחירי מערכת הביטחון? לבחירים, אני אף פעם לא אמרתי שם, זה לא התפקיד שלי, גם אם שמעתי, אני לא אומר, בשום פנים, אני מותן את זה למשטרה, כי אתה לא יודע לפעמים מה אתה שומע. העברתי את המסמכים, וגם העובדה שיועציו ועוזריו וקרוביו של ראש הממשלה חותכים קופון של 3%
על עסקת הנשק הגדולה ביותר שישראל עשתה. רבותיי, יש קו דק בין דמוקרטיה לרפובליקת בננות, בואו לא נחצה אותו. וב-8 במרץ, אם אני מעריכה, בג"ץ ידון בזה, האם זה... בדיוק, בג"ץ מחייב את היועץ המשפטי לממשלה, את ראש הממשלה ואת שמרון לענות. תראו, ביטחון ושחיתות לא הולכים ביחד. אני לא אשכח שבצוק איתן, אנחנו נסיים. בגולני לא היו נגמשים נמר, כי היו נגמשי זלדה, כי לא היה כסף. רבותיי, ביטחון ושחיתות לא הולכים ביחד. זה פופוליזם, כי הכסף גם הולך לגמלאים של צה"ל וכו', אבל לא משנה, לא ניכנס לזה. עכשיו, חבר הכנסת אריאל מרגלית, המחנה הציוני, תודה רבה לך, תודה, בהצלחה.